מה המצב האנשים? כנורי הגולדשלאגר, משחק עם ארי סקיטלמן, משחקים אחי, מה? סקיטלמן. סקיטל, מה זה ארי סקיטלמן? לא יודע, מה השם המשפחה שלך כזה, מקסיקני מפגר. סינטה. איך? סינטה. סיננטה? סינטה. טוב את זה. סינטה? מה אתה? סינטה. סינטה. טוב, מההתחלה. מה המצב חברים וחברות? כאן נורי הגולדשלאגר ואריס ריקטה. מנשנש את הבנות, יש לך 105. כן, בסדר, לא נורא, אני מסתדר עם זה. כאילו, מעל 100 ומעל 200 קילו אני לא מסתדר, אבל... What the fuck? אני לפעמים כשאני משאיר את הפורנו פתוח עולה לי ל-200. לא יודע, אני מוחק היסטוריה. היסטוריה? כן. היסטוריה. בטלפון, אחי. מי רואה בטלפון, אחי? מה זה פתיחות זה יכול להיות? מה אתה... אחי, אני שם את זה במקרן שלי. מה אתה עושה שאתה שם במקרן? במקרן? איפה אני אשים את זה אז? אני צריך את כל המסך. אז כבר תשתמש בערוץ אגו או משהו. מה רוצה גם? אני אחכה ל10 בלילה בשביל לראות 12. אוקיי. וואו, אני חולמנים. רק כאילו. סימו של יורי. אוי, זה רק אני. לא זה לא. יש את בובר שמוצאים פעם. עכשיו זה רק אני. כן, יש את יורי. הנה יורי. מה זה? איזה גבר אתה? אני המלך! סינן, מה הוא חושב על זה? תשאיר איתי. וואקה נקה נקה שקלה קצקה נקה. אני ממש שמח. תצייר מאחורה. וואלה, מאחורה אני אדפוק פה שפיץ לפנים. תמיד שואלים אותי, אוריה, מה המהלך המיוחד שלך? קח את זה. נו, מה אתה אומר? מאחורה. אין אף אחד. יש. אופס. תמיד אמרתי, נותר, יש מפה של חיילי צה"ל וטרוריסט. דאסט. לא. מה, הוא ישראלי? שממש יש... יש שם משהו בתוך. Behind apartments. איזה גבר אני. ראית את זה? לא, מה קרה? Oh, did you like my move? אני באתי אליו, פספסתי טייז, נשארתי מאחוריו, כי אני גבר אחוש למותה. פאק. יש! איזה גבר אני! לא, אני לא מאמין איך שאתה לוקח כל הזמן MVP. לא! כוס! יש מישהו כאילו לא מגניב לי שמכיר. סליחה. שמע, זה לא הגיוני, עוד מעט תעשי אותך כהאקר. אל תדאג, מקסימום אתה עושה ללחצן ימני, רפורט פלייר, וולה קיימה, קודר האקינג ואקספט. בוא נחליף, יש לי גם הוא מסכין. בוא נחליף, מאחוריך. הוא מסכין. That impossible trade. בן של זונת. סתם ככה. קצת. one is on jungle. מה הייתה שאלתך? צא, What is jungle?
פלנט, Why פלנט, you פלנט, say שטול! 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 Scorpion. מה זאת אומרת? רגע. אודיו. I get short one. Come on, guys. Someone pick the bomb. What is the bomb? Yeah. דווקא הוא שחקן טוב, שחקן טוב. That's one at חבל שהוא City, I ניאו-נאצי. think. Don't pick, wait, don't. Don't, it's okay, man. אפשר לזרוק זאוס? ממתי? Under window, minus health. Oh my gosh. Last one under window, minus health HP. Ari, under window. Don't worry. אללה אכבר. Be happy. מישהו רגע אמר אנה מונטנה, אני נשבע בהלם. Come on. I have 20 HP. I need help. Let's go. Let's do this. Let's come out. You dive your front. I cover. Oh fuck, city. Oh, nice try. Oh.投げたんかでとんかしらで吐き捨てたでほやて